אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד שיעור באלקטרוניקה. שמי יקיר ואני מורה לאלקטרוניקה בבית הספר הרב תחומי בחדרה. היום אנחנו נדבר בעצם על רשתות low pass ו-high pass. זה בעצם נושא שנמצא בתוך אלקטרוניקה תקבילית וספרתית בבחינה, הפרק השני. השיעור הזה נועד לתלמידים שנבחנים בשאלון 815-381 במגמת הנדסת אלקטרוניקה ומחשבים. אז בואו נתחיל. אנחנו נדבר היום בעצם על רשת low pass, רשת הייפאס, ונראה בסוף איזשהו יישום שנעזרים באחת הרשתות במעגל אמיתי. אז נתחיל בלואו-פאס. לקחתי פה ממש תרגיל מבגרות קיץ תשע"ו, ועכשיו אני שואל את עצמי, למה בכלל קוראים למעגל לואו-פאס? איך אני בכלל מזהה אם זה לואו-פאס או הייפאס? מה זה אומר בכלל? אז בואו נזכר רגע בהיגב של הקבל. זה משהו שלמדנו בשיעור אחר של זרם חילופין, פתרון מעגל בזרם חילופין, מעגל RC, RL וכן הלאה. אז אנחנו רואים שיש תלות להיגב הקבל, להתנגדות שלו, בתדירות של המעגל. אנחנו רואים שהתדר F נמצא במכנה של הביטוי הזה, כלומר, ככל שתדר המעגל יהיה נמוך יותר, ככה הביטוי הזה יהיה הרבה יותר גדול. אז מה אני בעצם מבין מזה? שאם אני מחבר למעגל אות מקור עם תדר מאוד מאוד נמוך, אז אני מקבל היגב של קבל מאוד מאוד גבוה. בואו נסתכל על המעגל הזה. אם אני מקבל היגב מאוד מאוד גבוה, מה קורה פה בעצם? נוצר פה איזשהו נתק. הרי אל תשכחו, רק שנייה, אנחנו נוסיף את. אוקיי. אז אל תשכחו שברגע שאנחנו יוצרים איזושהי התנגדות מאוד מאוד גבוהה, אנחנו יכולים להתייחס כאילו יש פה נתק. אם יש פה נתק, אז V-in ממש עובר דרך הנגד ויוצא ל-V-out החוצה, ולכן אפשר להגיד שהתדר הנמוך מועבר הרבה יותר טוב ליציאה. אפשר להסתכל על זה בדיוק להפך. ככל שהתדר יהיה יותר גבוה, הביטוי של X יהיה מאוד מאוד נמוך, ואז הקבל יהיה כמו קצר, ולכן V-out יהיה ממש מקוצר לאדמה. התדר של אות המבוא לא יעבור כמו שצריך לאות הכניסה. כמובן שזה לא שחור או לבן, זה לא שזה או כן עובר או לא עובר, יש איזשהו יחס מסוים שזה עובר יותר טוב, פחות טוב, אז זה ככה הסיבה למה קוראים לזה low pass. בנושא הזה בבחינה אנחנו לא מתעסקים באמת בנושא של התדירות, אבל רק לצורך הבנה כדי שנבין האם אנחנו במעגל כזה או כזה, כי גם לפעמים מופיעה אולי שאלה מה סוג המעגל, ואנחנו כן היינו רוצים להסביר איך אנחנו יודעים את זה. אוקיי, אז בואו נתקדם. אומרים לנו שמספקים את הדופק הבא לאות הכניסה. כלומר, המעגל לפני זמן אפס, כלומר ממש בהתחלה, היה קבוי לגמרי, אין מתח בכניסה, ופתאום הייתה קפיצה של מתח מ-0 וולט ל-6 וולט, למשך פרק זמן של 2 מילי, ושוב נפילה של מתח חזרה ל-0, ללא חזרה שוב. אז זה אות הכניסה. עכשיו הם אומרים לנו להעתיק את אות המבוא ולסרטט מתחתיו את אות המוצא. מי זה אות המוצא? האם V-out זה המתח של הנגד, זה המתח של הקבל? אז אנחנו רואים ש-V-out מחובר במקביל לקבל. כלומר, שואלים אותנו איך ייראה המתח על הקבל כתלות באותו אות שהרגע קיבלנו בכניסה. אז בואו נזכר איך זה נראה. אני מזכיר לכם שלמדתם מושג שנקרא קבוע הזמן. קבוע הזמן עוזר לנו לחשב במשוואת הדפקים את המתח הרגעי שיש על הקבל בכל רגע נתון. אז בואו נחשב אותו. אני מזכיר לכם, טאו הוא בעצם מכפלה בין R ל-C. ה-R וה-C שקיבלנו הם 1 קילו ו-2 מיקרו פרד, סך הכל קיבלנו טאו של 2 מיליסקנד. למה אני צריך את הטאו הזה בעצם? מה הוא אומר לי? הרי אם קיבלנו דופק בכניסה רק למשך 2 מיליסקנד, מה זה אומר? האם הקבל כבר הספיק לטען או לא הספיק לטען? האם הקבל הספיק לטען במלואו או רק לחלק ממנו, לשליש, ל-60%? אז בואו נראה איך זה עובד. נחשב לכמה מתח הקבל הגיע אחרי אותו זמן. הנה משוואת הדפקים היסודית, המתח של הקבל ברגע זמן נתון, VC ברגע זמן של T. מהו V אינסוף? V אינסוף זה בעצם אותו מתח שהקבל שואף להגיע אליו אחרי אינסוף זמן, כלומר אחרי הרבה הרבה זמן. אז אנחנו יודעים שהאות שהתקבל פה הוא דופק של 6 וולט, כלומר הקבל מנסה לטפס למתח הזה של 6 וולט. אז הנה ה-V האינסוף שלנו. מהו V0 פלוס? הרי בזמן 0 יש מתח של 0 וולט, אבל קצת אחרי יש קפיצה ל-6 וולט, לכן הסימן הזה של הפלוס. רגע אחרי זמן 0 יש קפיצה ל-6 וולט. אבל האם הקבל מרגיש מיד את הקפיצה הזאת, מיד הוא קופץ למעלה? אז כמובן שלא. אולי אנחנו נראה את זה על רכיב אחר בהמשך השיעור.
אבל הקבל לא יכול לקפוץ מיד במתח, אלא הוא צריך לטפס לאט לאט. כלומר, גם אם שנייה לפני האפס היה עליו 0 וולט, אז קצת קצת אחרי האפס עדיין יש עליו 0 וולט. אוקיי, אז יש לנו פה E בחזקת מינוס T חלקי טאו, אותו טאו שמצאנו ואותו T שאנחנו רוצים לדעת. אז בואו נציב. אני מנסה לדעת בשתי מילי, V אינסוף הוא 6, V 0 הוא 0, הזמן שאני מנסה לגלות זה 2 מילי, והטאו הוא גם 2 מילי. סך הכל קיבלנו מתח של 3.79 וולט. אז הנה קיבלנו תשובה. אחרי 2 מילי אנחנו לא מגיעים לסוף הטעינה, אנחנו מגיעים רק לחלק ממנה. לא הגענו סך הכל ל-6. אם אנחנו מציירים את הגרף הזה, אז זה בעצם מה שקרה פה. אחרי 2 מילי סקנד, הקבל טיפס והגיע רק ל-3.79. אז מה יקרה עכשיו? אם V-in בבת אחת נקטע למטה, האם בבת אחת הקבל נופל? אז אותה תשובה לא. כמו שהוא לא יכול לטפס בבת אחת ל-6 וולט, הוא לא יכול ליפול בבת אחת ל-0, לכן גם פה יש פה תהליך של פריקה שקורית לאט לאט. לאיזה מתח הוא הגיע בכל נקודת זמן? אנחנו יכולים לחשב. בסרטוט הזה אנחנו לא דייקנו, אנחנו כן יודעים להגיד לכמה הוא הגיע בסוף הטעינה, הנה חישבנו, ואנחנו יכולים לדעת מתי הוא מגיע פחות או יותר לכיוון ה-0. רק לא לשכוח שקבל לא באמת מגיע ל-0, הוא שואף להגיע ל-0, אבל ברגע שהוא מגיע למתח מספיק נמוך, אנחנו יכולים להחשיב את זה כאילו הוא הגיע למתח של 0. בואו נראה מה שואלים אותנו בסעיף, בסעיף ב'. בסעיף ב' הם רוצים שנחשב את המתחים בזמן של 1 מילי ובזמן של 4 מילי. צריך לשים לב שזמן של 1 מדבר על תהליך של טעינה, וזמן של 4 מדבר על התהליך של הפריקה. אז בואו נראה איך אנחנו מחלקים את זה. אז יש לנו פה טבלה שמראה לי את ההתנהגות פה. יש לנו את הזמן בין 0 ל-2, שבו הקבל, ה-V0 פלוס שלו זה 0 וולט, וה-V-N סוף שלו זה 6 וולט. לעומת זאת, בתהליך השני, כשאני עובר את ה-2 מיליסקנד, אז ה-V0 פלוס, כלומר הרגע ההתחלתי שלי הוא על ה-3.79, מה שהקבל הספיק להתעיין אליו, אבל עכשיו הוא כבר שואף ל-0 וולט. אז בואו נראה. אנחנו מנסים עכשיו לחשב את המתח של 1 מילי. כלומר, אנחנו בשורה הראשונה בטבלה. ה-V אינסוף שלי הוא 6, ה-V0 שלי הוא 0, הזמן שהצבנו במונה של המעריך של ה-E הוא 1 מילי, והטאו הוא נשאר קבוע 2 מילי. אז הנה קיבלנו 2.36. אם אנחנו מנסים לחשב את המתח ב-4 מילי, אני כבר בתהליך השני של הפריקה. כלומר, הנה המתח האינסוף 0, המתח ההתחלתי 3.79. עכשיו שימו לב ל-T שבמונה של החזקה שם. ה-T הוא 2 מילי ולא 4, כי אני בעצם שם שם את פרק הזמן שעבר מרגע שהתחיל תהליך הפריקה ועד הזמן שאותו אני רוצה לחשב. כלומר, אם תהליך הפריקה התחיל ב-2 מילי ואני מנסה לדעת מה קורה ב-4 מילי, אז ה-T שאני מציב שם הוא 2 מילי, ולכן קיבלנו במחשבון סך הכל 1.39 וולט. יפה מאוד, אנחנו עוברים לשאלה הבאה. גם פה אנחנו מקבלים נגד R וקבל C. אנחנו יכולים לחשב את T, כי אנחנו יודעים שאנחנו נצטרך אותו, כמובן עוד מעט. אז פה אנחנו מקבלים טאו, סליחה, לא T, של 1 מיליסקנד, קבוע הזמן. עכשיו יש לי פה עוד דופק אחר. הפעם הקבל כבר לא מתחיל מ-0 וולט. שימו לב שמ-1 ומטה, כלומר, הקבל כבר היה טעון למתח של 4 וולט. אם לא נתון לנו מתי התחיל התהליך הזה, כנראה ש... עבר מספיק זמן והקבל הספיק להגיע עד ל-4 וולט, אז אני יכול להניח שהמתח ההתחלתי הוא באמת 4. לאחר מכן יש פה נפילה של 10 וולט, מ-4 וולט למינוס 6 וולט. לא לשכוח שהנפילה לא משתקפת מיד על הקבל, כי הוא לאט לאט פורק. ואז שוב עלייה ממינוס 6 ל-4, וגם שוב הוא לא קופץ מיידית, אלא יש פה תהליך לאט לאט של טעינה. אוקיי, אז שוב, אותם סעיפים, לצייר את V-in ביחס ל-V-out, לראות איך הוא מתנהג. ולחשב זמנים מסוימים. הסעיף הראשון של החלק הראשון של סעיף ב' 3 מיליסקנד, שזה קורה, שימו לב, בסיום הפריקה שם, והחלק השני ב-4 מיליסקנד זה כבר הטעינה הבאה. בסדר? הזמנים שונים, ולכן אנחנו נחלק את זה לערכים שונים. אוקיי, אז אני עכשיו בין זמן 1 ל-3, אני יודע מה התחלתי, אני יודע מה, לאן הוא שואף, הקבל מתחיל מ-4 וולט, הוא שואף להגיע למינוס 6, אז אנחנו מנסים לחשב ב-3 מיליסקנד, אז הנה הצבנו את הנתונים, שואף למינוס 6, מתחיל ב-4, הזמן שהצבנו בנוסחה הוא 2 מילי, כי זה פרק הזמן שעבר מ-1, ששם בעצם התחילה הפריקה, ועד הזמן שאני רוצה 3, סך הכל 2 מילי. אז הקבל הספיק להגיע עד למינוס 4.64 וולט. הנה הגרף,
הקבל התחיל מ-4, לאט לאט יורד לכיוון מינוס 4.64 וולט, וזה לקח לו פרק זמן של 2 מילי, החל מ-1 ועד ל-3. אוקיי, אז עכשיו יש פה קפיצה, כמובן שהוא לא קופץ מיד, אנחנו נצטרך לאט לאט להעלות אותו. בוא נחשב לאיפה הוא מגיע. אז אנחנו עכשיו בחלק השני, בחלק של הטעינה, T גדול מ-3, המתח ההתחלתי זה מה שהוא הספיק להגיע אליו, מינוס 4.64, הוא עכשיו שואף למתח הגבוה 4 וולט, בואו נציב. אז אנחנו מנסים לגלות לכמה הוא הגיע ב-4 מילי סקנד, אז אנחנו מקבלים את VN סוף 4, את המתח ההתחלתי 4.64, שימו לב רק לסימנים של המינוס פלוס, חבל לטעות על זה בבחינה, הנוסחה יש בה מינוס וגם במתח ההתחלתי יש מינוס, אז כמובן שזה יהיה בסוף פלוס במחשבון. פרק הזמן שעבר מהתחלת התהליך 3 ועד הזמן שאני אנסה לחשב 4 זה 1 מילי, ולכן זה הזמן שהצבנו בנוסחה. סך הכל הבנו שהקבל הספיק להגיע עד ל-0.82 וולט. בואו נראה את זה על הגרף. כמובן שבסעיף ב' גם שואלים אותנו מה המתח ב-3 מילי וכבר חישבנו את זה. אז הנה הקבל מתחיל להיטען. בנקודה של 4 מילי סקנד הוא הגיע ל-0.82 וולט. זה לגבי החלק הזה. אוקיי, הגענו לרשת של הייפס. סיימנו שני תרגילים של לואופס. בוא נשאל את עצמנו מה שונה במעגל שראינו קודם, מה עכשיו השתנה? הדבר היחיד שכרגע שאני רואה שהשתנה, שפתאום הקבל והנגד התחלפו. זה אומר שה-V-out שלי, המתח של מוצא המעגל, זה המתח שיש על הנגד. אז למה זה נקרא פתאום הייפס? מה ההבדל? אז בואו נזכר עוד פעם ביגב של הקבל, שאמרנו שהוא תלוי בתדירות המעגל. אם המעגל הזה הוא הייפס, כלומר מעביר תדרים גבוהים, למה זה קורה ככה? ככל שהתדר הרבה יותר גבוה, ככה ההיגב של הקבל הרבה יותר נמוך. אם הוא הרבה יותר נמוך, הוא מתנהג כמו קצר. אם הוא מתנהג כמו קצר, אז כל ה-V-in נמצא על הנגד, ולכן V-out שווה ממש ל-V-in. אנחנו מעבירים את האות כמו שצריך. אותו דבר להפך כמו שעשינו ב-low pass. אם אנחנו מחברים למעגל תדר מאוד נמוך, אז ההיגב של הקבל יהיה מאוד מאוד גבוה, נוצר נתק בין V-in לנגד, V-out לא מקבל את V-in, ולכן התדר לא עובר כמו שצריך. אז לכן קוראים למעגל high-pass, מלשון שהוא מעביר את התדרים הגבוהים הרבה יותר טוב. אוקיי, אז גם כאן אנחנו נחשב את tau, RC, 1 קילו ו-2 מיקרו, קיבלנו סך הכל קבוע הזמן של 2 מיליסקנד. אוקיי, אז יש לנו פה עכשיו פולס שנכנס בכניסה, בזמן 0 אנחנו רואים קפיצה ל-6 וולט למשך 3 מיליסקנד, ושוב נפילה של 6 וולט חזרה ל-0. אותם שאלות כמו בתרגילים הקודמים, אנחנו רוצים לסרטט את V-in ו-V-out אחד מתחת לשני, לראות בעצם מה התלות של V-out ב-V-in, וגם לחשב כל מיני זמנים. שימו לב ש-2 מילי זה עדיין בתהליך הראשון שאנחנו מנסים לשאוף ל-6, וחזרה, שהקבל מנסה לשאוף חזרה ל-0. אבל הפעם שימו לב שה-V-out שלי זה לא מתח הקבל, זה המתח שנשאר על הנגד. אמרנו שבמעגלי לואו-פאס, שהקבל לא מסוגל לקפוץ מיד, אלא הוא נטען לאט לאט, עוד פורק לאט לאט, מה זה אומר? שאם פתאום הייתה קפיצה של 6 וולט בכניסה, והקבל לא יכול בבת אחת לקחת, אז לאיפה זה הולך כל ה-6 וולט האלה? אז כמובן שאנחנו יודעים שבמעגל טורי, המתח הכולל חייב להיות זהה לסכום המתחים של הנגד והקבל, כלומר במעגל הייפס אנחנו כן מזהים את הקפיצה המיידית. בואו נראה. אנחנו עכשיו מנסים לחשב בין 0 ל-3. אז יש לנו מתח התחלתי של 6 וולט, אבל עכשיו מתח המוצא הוא 0 וולט. בואו נסביר את הנתונים האלה. כשיש לנו קפיצה של 6 וולט בהתחלה, אמרנו שהקבל לא מסוגל לשאת את כל הקפיצה הזאת בבת אחת, לכן הקבל, הנגד ביציאה הוא זה שלוקח את כל ה-6 וולט. לכן מתח היציאה שלי בזמן 0 פלוס הוא 6 וולט. אם הקבל מנסה להיטען עד ל-6 וולט, הרי שהנגד מה קורה? לאט לאט פורק את ה-6 וולט שהוא קפץ אליהן בבת אחת. לכן ה-VN סוף שלי של ה-V-out הוא 0, בשונה מהקבל שזה עבד הפוך. אז בואו נעשה חישוב שבנוסחה. אנחנו עכשיו מנסים לחשב את VR, כלומר את V-out. אותה נוסחה בדיוק. אנחנו מציבים את VN סוף 0, אנחנו מציבים את ה-V-out התחלתי 6, מכפילים באותו E בחזקת מינוס 3, מרגע 0 ועד רגע 3 עבר לנו סך הכל זמן של 3 מילי, והטאו שחישבנו כבר בהתחלה, 2 מילי. כלומר, המערכת הספיקה להגיע, הכוונה לפרוק את הנגד,
עד לנקודה של 1.338 וולט. בואו נראה את זה קורה. שימו לב שיש פה קפיצה בבת אחת לשש. לא לשכוח, נגד כן מזהה קפיצה מיידית וקבל לאט לאט עולה או יורד. עכשיו, ברגע שהקבל מתחיל להיטען, אז ה-V-out שלי מתחיל לרדת. ראינו שאחרי 3 מיליסקנד, הרי לא סתם חישבנו דווקא את הזמן הזה, כי אני יודע שבדיוק בזמן הזה נגמר התהליך של הטעינה של הקבל והפריקה של הנגד, ולאחר מכן אנחנו מזהים חזרה שוב נפילה של 6 וולט. אז מה אתם אומרים? אם הנגד הספיק להגיע ל-1.338 וולט, ועכשיו פתאום V-in נופל למטה ב-6 וולט, מה יקרה? הרי הקבל לא יכול בבת אחת ליפול ב-6 וולט, אז מי סופג את הנפילה הזאת? כמובן שהנגד, שימו למה קורה. אם הנגד היה על 1.338 וולט, ופתאום הייתה נפילה של 6 וולט, הרי שהנגד נפל למתח של מינוס 4.66 וולט. אוקיי. אז בואו נראה עכשיו מה קורה. אנחנו בזמן השני, T גדול מ-3, בפרק זמן השני. המתח ההתחלתי של הנגד, זה אותו חישוב שעשינו פה, מינוס 4.66, והוא שואף להגיע ל-0. הרי הוא פורק את אותו מתח שיש עליו. אוקיי, אז אותה נוסחה, V אינסוף, V 0 פלוס, אתם מכירים את זה בדיוק כמו, אתם מכירים את זה ממש טוב. אנחנו מנסים לחשב את הזמן ב-4 מילי. אם אני מנסה לחשב את 4 מילי, לא לשכוח, אני מתחיל מפרק זמן 3, אני מנסה להגיע ל-4 מילי, שני תהליכים שונים, כלומר, ה-T שלי הוא רק 1 מילי סקנד. ואחרי החישוב אנחנו מקבלים מינוס 2.82 וולט. בואו נראה את זה קורה על הגרף. אז הנה אני רואה שבדיוק ב-4 מילי סקנד הקבל, הנגד, סליחה, ה-V-out שלנו, טיפס למינוס 2.82 וולט, ואחרי פרק זמן מסוים בהמשך הוא יגיע ל-0. לא שאלו אותנו כמה זמן זה לוקח לו, אבל כן רצינו לחשב את 4, כי זה משהו ששאלו בסעיף ב'. אוקיי, אז בסעיף ב' הם רוצים פרק זמן נוסף של 2 מילי סקנד, הזמן הזה שייך, אני מזכיר, לתהליך הראשון, אז הנה אני חוזר שוב ל-T בין 0 ל-3. כמובן שזה ביחידות של מילי, אני בטוח שאתם מבינים את זה. אז המתח ההתחלתי של הנגד זה הקפיצה של 6 וולט, המתח האינסופי שלו הוא שואף לפרוק ל-0, מציבים את המתחים ומקבלים שהוא מגיע ל-2.2 וולט. אז ה-VR שביקשו בסעיף ב' חישבנו את זה ממש קודם. אוקיי, אז אנחנו פתרנו פה שני מעגלים של לואו פאס, אנחנו בחלק השני של השיעור נפתור עוד מעגל נוסף של היי פאס, וגם נראה איזשהו יישום של אחד המעגלים במעגל טיפה יותר מורכב שמכיל כמה אלמנטים. אז אנחנו נתראה אחרי הפסקה, להתראות בינתיים.
אוקיי, אז שלום לכולם, ברוכים הבאים בחזרה לחלק השני של השיעור. אני מזכיר לכם, דיברנו על נושא של רשתות low-pass ו-high-pass. הספקנו לפתור שני תרגילים ב-low-pass ועוד תרגיל אחד ב-high-pass. אז הנה אנחנו ממשיכים עכשיו בתרגיל הבא, עוד תרגיל בנושא רשת high-pass. מדובר בבגרות קיץ תשע"ד. אנחנו מקבלים פה מעגל שהוא high-pass. אנחנו רואים את מוצא המערכת על הנגד, הוא מזהה קפיצות מיידיות, אני מזכיר לכם את הנתון הזה. גם בצד שמאל ביור בית אנחנו רואים את הפולס, את הדופק שנכנס למערכת, כלומר עד זמן של 1 מיליסקנד המעגל היה ב-0 וולט ולכן גם המוצא. פתאום הייתה קפיצה ל-10 וולט שמשוקפת אצל הנגד, לא לשכוח, מיד קפיצה ל-10 וולט למשך עוד 1 מיליסקנד עד שהגענו ל-2 מיליסקנד, ופתאום הייתה נפילה ל-8, כלומר הייתה נפילה סך הכל של 18 וולט, לשים לב לחישוב, מ-10 ל-8. בואו נראה מה שואלים אותנו הפעם. אז על הדרך אנחנו קודם נחשב את הטאוק, אנחנו מן הסתם צריכים אותו בהמשך למשוואת הדפקים, אז המכפלה בין R ל-C, 10 קילו ו-0.1 מיקרו, אז יש לנו טאו של 1 מיליסקנד. הפעם, הנה השאלה שהבטחתי לכם שיכולים לשאול אתכם, האם סוג המסנן הוא low-pass או high-pass? אז אנחנו כבר יודעים להגיד שמדובר בסוג המסנן high-pass, אני גם קצת גיליתי לכם בכותרת של התרגיל, אבל בואו נזכר רגע בהסבר למה זה high-pass, אני מחזיר אתכם אחורה לציור. אז במעגל high-pass אני מנסה להעביר תדרים גבוהים יותר. ככל שהתדר גבוה יותר, ההיגב של הקבל נמוך יותר. אז אם אני אומר שבתדרים גבוהים הקבל מתנהג כמעין קצר, אז ככה ה-V-in עובר כמו שצריך ל-V-out, ואין בזבוז על ההיגב של הקבל של מתח, ולכן הנגד מקבל כמה שיותר ממתח הכניסה. אז זה ההסבר שלנו בעצם למה סוג המסנן שלנו הוא high-pass, מעביר גבוהים יותר. אוקיי, סעיף ב' בדיוק כמו בתרגילים הקודמים, אנחנו רוצים לראות מה הקשר בין VN ל-VOUT. אוקיי. אז אנחנו עכשיו בחלק הראשון בין 1 ל-2. בין 1 ל-2 קרה תהליך של הקפיצה מ-0 וולט ל-10 וולט. הנגד, אמרנו שהוא מיד מזהה את הקפיצה הזו, מיד קופץ ל-10, הרי הקבל מנסה רק להיטען לאט לאט ל-10. ואם הקבל מנסה להיטען ל-10, הרי שהנגד מנסה לפרוק ל-0. אוקיי, אז אתם כבר מכירים את הנוסחה הזאת, בואו נחשב, VN סוף פחות VN סוף מינוס V0, E במינוס T חלקי טאו, ה-VN סוף שלי הוא 0, ה-V ההתחלתי שלי הוא 10, וסך הכל אחרי שמציבים זמן אחד שעבר, מרגע 1 ועד רגע 2, אז סך הכל עבר 1 מילי, והטאו שלנו גם 1 מילי, אז הנגד במוצא הספיק לפרוק מ-10 ל-3.67. אז הנה הציור, הפעם לא ציירתי מתחת, אני רוצה לצייר מעל כדי לחסוך לנו ככה במקום במצגת, אבל כמובן אם דורשים מתחת אז תעשו מתחת, ותדאגו שיש לכם את אותה התאמה של הזמנים. מומלץ גם למתוח איזשהו קו כזה בין החלק העליון לתחתון, כדי להבין איפה בדיוק קרה השינוי ביחס ל-V-in ל-V-out. אוקיי, אז בואו נראה. בזמן 1 מילי הייתה קפיצה ל-10 וולט. לאחר 1 מיליסקנד, הנגד, ה-V-out, ירד ל-3.67 וולט. מה הולך לקרות ברגע הזה? ה-V-in שלנו יורד בבת אחת מ-10 וולט, מ-10 וולט למינוס 8 וולט. זאת אומרת שהנגד שלנו, המוצא שלנו, אמור בבת אחת לקפוץ במינוס 18 וולט למטה. אז אם הוא היה על 3.67, הרי שהוא הולך לפרוק או לקפוץ בבת אחת למינוס 14.33 וולט. אוקיי. דרך אגב, מה לדעתכם הולך לקרות פה עכשיו? הרי אחרי שהוא נפל למטה, הקבל מנסה להיטען, אז עכשיו אנחנו פורקים בנגד לכיוון האפס. אמנם זה אולי נראה תהליך של טעינה, אבל לא לשכוח שאנחנו בחלק השלילי, ואנחנו פורקים לכיוון המתח של אפס וולט. אוקיי. אז עכשיו אנחנו בזמן שהוא גדול מ-2, שזה זמן הפריקה. המתח ההתחלתי של הנגד של V-out הוא מינוס 14.33 וולט, זה מה שהגענו אליו בתהליך הקודם, והוא מנסה להגיע ל-0, זה ה-V-in סוף שלנו. אז עכשיו אני מנסה לחשב מה קורה בזמן של 3 מילי, ואני מזכיר לכם שהתהליך הקודם מסתיים ב-2, לכן שימו לב ל-T שהצבתי בחלק העליון של המונה, 1 מילי. התא הוא עדיין 1 מילי, אותו הדבר. מקלידים במחשבון, תזכורת לגבי מינוס ופלוס, יש לנו מינוס מהנוסחה ויש לנו עוד מינוס מה-V0 פלוס, לשים לב לדיוקים האלה כדי לא ליפול על דברים כאלה בבחינה, חבל מאוד. סך הכל קיבלנו מתח של מינוס 5.27 וולט, זאת אומרת שהנגד לא הספיק להגיע עד ל-0, אבל הוא התקרב לשם, הרי הוא התחיל ממינוס יותר נמוך.
אוקיי, ובסעיף ג' דרך אגב מבקשים איתנו את המתח הזה, אז אנחנו חישבנו אותו בשביל עצמנו עכשיו כדי לדעת לאיפה הוא הגיע, וגם דורשים אותו אחר כך. אז שימו לב, הנגד מתחיל לפרוק לכיוון האפס. כשעבר 1 מיליסקנד מה-2, כלומר כשהגעתי ל-3 מיליסקנד, הנגד הספיק להגיע למינוס 5.27, ולא לשכוח, הנגד הוא מתח המוצא שלנו. בואו נראה מה עוד שואלים אותנו. בסעיף ד', אני חוזר רגע לשאלה, בסעיף ד', הם שואלים אותנו משהו הפוך. הם אומרים לי לחשב את הזמן שבו מתח המוצא יהיה מינוס 8. עד עכשיו אמרו לי, הנה, זה הזמן שאני מדבר עליו, בוא תגיד לי מה המתח של ה-V-out. עכשיו אומרים לנו הפוך. אני רוצה שתגיד לי באיזה זמן מתח המוצא יהיה מינוס 8 וולט. אז כמובן שמדובר באותה נוסחה, באותה משוואת הדפקים, אנחנו פשוט עשינו לה שינוי נושא נוסחה. אתם לא באמת צריכים לתאר את כל התהליך של איך עוברים מהנוסחה של מתח לזמן, אלא אתם יכולים לקחת אותה כנוסחה מוכנה. אני חוזר לאיפה שהיינו. אז הנה הנוסחה פה מולכם. אנחנו עושים מינוס T כפול LAN, ובסוגריים V אינסוף פחות V של T, כלומר ה-V שאני מנסה להגיע אליו, במקרה הזה מינוס 8, ו-V אינסוף פחות V 0, אותו דבר, אינסופי ומתח התחלתי. אז אנחנו יודעים שהוא מתחיל, הוא צריך להגיע למינוס 8 וולט, ואני מנסה לחשב את הזמן, אז אנחנו מציבים פה, הטאו שלנו זה מינוס 1 מילי. אחר כך ה-V אינסוף הוא 0, שוב עוד פעם פלוס מינוס לשים לב, פחות מינוס 8 וולט, ובחלק התחתון המתח ההתחלתי שלו זה מינוס 14.33. סך הכל הזמן הזה הוא 0.58 מילי. טעות נפוצה. ה-0.58 מילי זה פרק הזמן שיעבור מרגע 2 ועד ל-2.58. הרי אנחנו התחלנו את התהליך ב-T גדול מ-2. כלומר, אני מדדתי כמה זמן יעבור החל מ-2 וקיבלתי 0.58 מילי. לכן המעגל, המתח המוצא של המעגל יגיע למינוס 8 וולט אחרי 2.58 מיליסקנד מרגע ההתחלה. כלומר 0.58 מרגע שעברו כבר 2 מיליסקנד. אז הנה, זה בדיוק מה שקרה פה. אתם יכולים לראות שברגע שהגרף של המוצא הכחול חוצה את המינוס 8 וולט, את הקו הזה של V-in, זה קרה בערך ב-2.58 מיליסקנד. אוקיי, אז מה שנשאר לנו בעצם זה לעשות עוד תרגיל אחד אחרון לצורך תרגול. זה כבר תרגיל שמכיל לא רק רשת לואו פאס או היי פאס, אלא איזה עוד רכיב שאתם מכירים אותו, מגבר שרת, שמשמש פה הפעם כמשווה. התרגיל הזה לקוח ממורטק, מרכז המורים הארצי למקצועות הטכנולוגיים. זה תרגילים בעצם שמשמשים את המורים בתיכון. אז בואו נראה מה קורה פה. יש לנו פה שני מעגלים. יש לנו מצד שמאל למטה מתח כניסה ישר 12 וולט, מקור מתח E. יש לנו פה מפסק, נגד וקבל. שימו לב שכבר מסגרו לנו את זה ככה במסגרת, להגיד לנו שיש לנו פה איזה תת מערכת, ורשמו שם low pass LPF, low pass filter, אז כבר אפשר להגיד שגילו לנו שמדובר במסנן מעביר נמוכים, אבל אחרי השיעור הזה אני בטוח שאתם יודעים להגיד בעצמכם מתי זה low pass ומתי זה high pass. ומערכת נוספת שככה מסגרו לנו גם עוד פעם, זה מערכת של משווה. נגיד שלא היו מגלים לנו שזה משווה, איך היינו יכולים לדעת? הרי כשאני רואה מגבר שרת, זה יכול להיות מגבר עוקב, וזה יכול להיות הופך ומסכם וכן הלאה וכן הלאה. אז הדבר הראשון שאני עושה כשאני רואה מגבר שרת, אני רואה האם יש לו משוב מהמוצא לכניסה שלו. ואני רואה שזה לא קורה פה. אז כאשר אין משוב, אני יכול להיות בטוח שזה משווה. כאשר יש משוב, מדובר על אחד הסוגים שתיארתי קודם, עוקב, הופך וכן הלאה. אוקיי. נתונים נוספים שקיבלנו פה זה הזרם של הלד 10 מיליאמפר והמתח שצורך הלד 1.5 וולט. בואו נראה מה שואלים אותנו. המתח על הקבל הוא 0 וולט. אז אומרים לנו שלפני שהמעגל מתחיל להיטען, יש על הקבל 0 וולט, אז הוא מתחיל מנקודה של 0. ואז ברגע T שווה 0 סוגרים את המפסק ושואלים אותנו מה המתח בנקודה X. בואו נחזור לראות רגע מה הנקודה X אומרת. נקודה X בכלל שייכת למעגל של המשווה. כלומר, אני יכול רגע להתעלם מהנתון שקיבלתי על הקבל לצורך חישוב VX. הרי VX, אם אני מסתכל עליו, זה פשוט המתח על הנגד R2. אני מזכיר לכם שמתח בנקודה, כלומר פוטנציאל בנקודה, תמיד הוא ביחס לאדמה. אז מי שמחובר פה ביחס לאדמה זה הנגד R2. שואלים אותנו בעצם במילים אחרות, מהו המתח על הנגד R2? אז בואו נראה איך אנחנו פותרים את זה. קודם כל, VX זה VR2, אמרנו. לפי חוק מחלק המתח, אנחנו אומרים כזה דבר. אנחנו לוקחים את המתח הכולל של שניהם, שהוא 12 וולט, אנחנו מכפילים בהנגד שעליו אנחנו רוצים לדעת את המתח, במקרה הזה 10 קילו, R2,
לחלק לסכום הנגדים R1 ועוד R2, במקרה הזה הם שווים. עכשיו טיפ קטן, ברגע שהנגדים שווים, הרי שהם התחלקו במתח שווה בשווה. כי הרי בטור הזרם הוא זהה, ואם ההתנגדות שלהם זהה, אז זה מחייב אותנו שהמתח שלהם יהיה זהה. אבל אני הראיתי פה את הדרך המלאה, כי לא תמיד היחס של הנגדים יהיה אותו הדבר, אבל על הדרך למדנו עוד משהו שכדאי לדעת. הסך הכל בנקודה VX יש לי 6 וולט. למה אני צריך את VX? בואו ננסה רגע לחשוב. הרי VX זאת גם הנקודה של V מינוס של מגבר השרת, של המשווה הזה. ולמה אני צריך לדעת את זה? בואו נזכר רגע במשווה. במשווה אנחנו יודעים שכאשר V פלוס יותר גדול מ-V מינוס, הרי ה-V out מקבל את פלוס VCC, במקרה הזה אפשר לראות שזה 12 וולט. לעומת זאת, אם V מינוס יהיה יותר גדול מ-V פלוס, מתח המוצא יהיה מינוס VCC, במקרה הזה 0 וולט. אז תכף אנחנו נראה מה קורה ברגל הפלוס ונוכל לעשות השוואה. אוקיי, בסעיף ב' רוצים שנסרטט בהתאמה זה מתחת לזה את המתח של הקבל VC ואת מתח המוצא V out כפונקציה של הזמן החל מרגע T שווה 0. אז בואו נזכר קצת בכמה נתונים. אם אני מנתח את התת מערכת השמאלית מעגל low pass filter, אני יכול לחשב את tau, קיבלנו tau של 2 שניות. אם אנחנו מסתכלים על מה שאמרנו קודם לגבי המשווה, כאשר V פלוס יותר גדול מ-V מינוס, מתח המוצא הוא 12. כאשר V מינוס יותר גדול מ-V פלוס, מתח המוצא הוא 0 וולט. למה אנחנו רוצים לדעת את זה? כי אם תסתכלו, V פלוס של המשווה מחובר ממש למתח הקבל. אז אם אני יכול לדעת מה מתח הקבל, אני יכול לדעת מה יקרה במוצא המשווה. כלומר, מתח המוצא של המערכת יהיה 0 וולט כל זמן ש-V פלוס גדול, ש-V מינוס גדול מ-V פלוס. יהיה לנו 0 וולט. רק שהקבל יעקוף את V מינוס, שהוא 6 וולט, רק אז מתח המוצא פתאום יקפוץ ל-12 וולט. אז בואו נראה את זה קורה. יש לנו את VC, שזה המתח פלוס של המשווה, שהוא מטפס לאט לאט ושואף להגיע ל-12 וולט. יש לנו את מתח המוצא, שהוא הפלוס VCC או מינוס VCC, הוא יהיה 0 וולט עד ש-V פלוס, עד שמתח הקבל שאתם רואים פה יגיע למתח של 6 וולט. ברגע שעקפנו אותו, אתם רואים את הקפיצה הזאת ש-VOUT מגיע ל-12 וולט. כמה זמן זה לקח? אנחנו יכולים לחשב. לא בטוח ששאלו אותנו, אבל אל תשכחו שיש לנו פה טעינה של קבל במעגל לופס, זו אותה משוואת הדפקים שהשתמשנו בתרגילים הקודמים, ואתם ממש יכולים לחשב בצורה מדויקת את הנקודה הזאת על הגרף. אולי גם ישאלו את זה עוד מעט. אוקיי, כעבור כמה זמן מרגע סגירת המפסק תדלק נורית הלד? זה בדיוק השאלה שדיברנו עליה. אם בגרף הזה אני רואה שהמתח של V-out קפץ ל-12 וולט, הרי בוא נסתכל רגע על הסרטוט כדי שיהיה לכם יותר פשוט להבין, שואלים אותי תוך כמה זמן תדלק הנורית. אם V-out יכול להיות או 0 וולט או 12 וולט, הרי שהנורית תדלק רק כשיצא 12. זאת אומרת, כששואלים אותי מתי הנורית תדלק, אפשר להגיד ששואלים אותי מתי מתח המוצא יעבור ל-12 וולט. אז אני יכול לתרגם את השאלה הזאת למתי מתח הקבל יגיע ל-6 וולט. אוקיי, אז בואו נראה את זה קורה. יש לנו מתח התחלתי על הקבל של 0 וולט, יש לנו מתח אינסופי של הקבל שהוא רוצה להגיע אליו 12 וולט, ויש לנו את המתח שאני רוצה למדוד אותו שהוא 6 וולט. הנוסחה, כמו שדיברנו עליה קודם, מינוס טאו, לן, וי אינסוף מינוס וי טי, ווי אינסוף מינוס וי אפס פלוס. כלומר, אנחנו מציבים את הטאו שחישבנו כבר בתחילת התרגיל, מינוס 2, מכפילים בלן של וי אינסוף 12, פחות הוי שאני מנסה לחשב את הזמן שלו, 6, ושוב, למטה וי אינסוף 12, ווי אפס פלוס 0. קיבלנו שזה הולך לקרות תוך 1.38 שניות. אז אם אנחנו משלימים את הנקודה הזאת על הגרף, אנחנו רואים שאנחנו נגיע למתח של 6 וולט על הקבל בזמן של 1.38 שניות, כלומר באותו רגע מתח המוצא יעבור מ-0 וולט ל-12 וולט, ואז כמו שביקשו בשאלה, באותו רגע הלד בעצם יפעל, נורית הלד תפעל. אז אנחנו בסעיף האחרון, סעיף שהוא די פשוט, אתם מכירים אותו מהמון תרגילים אחרים, רוצים שנחשב את ההתנגדות של הנגד RL. אז בואו ניקח את החלק שמעניין אותנו. אני רוצה לדעת התנגדות של נגד. אז אנחנו זוכרים שלפי חוק אום, התנגדות של נגד זה היחס בין המתח שעליו לבין הזרם. כלומר, R שווה ל-V חלקי I. אבל האם אני יודע את המתח על הנגד? אנחנו לא יודעים את המתח על הנגד, אנחנו יכולים להגיד שכשהנורית נדלקת, אז בסך הכל על הנגד ועל הלד ביחד יש 12 וולט.
אז איך אני יכול לדעת רק כמה הנגד לוקח? אז שימו לב שבתרגיל, בתחילת השאלה, קיבלנו נתון נוסף. המתח שצורך הלד הוא 1.5 וולט. כלומר, זה משאיר לנגד שלנו מתח של 10.5 וולט. אז זה בדיוק החישוב שקורה לנו פה. יש לנו את V-out שהוא 12, יש לנו את מתח הלד 1.5, ואנחנו צריכים לחלק אותו בזרם. אבל מה פתאום אני מנסה לחשב את R עם ה-I של הלד? אז שוב אנחנו מזכירים, במעגל טורי הזרם זהה, כלומר אם אני יודע את הזרם שיזרום בלד, אני יכול גם לדעת את הזרם שיזרום בנגד. סך הכל אנחנו מחשבים 12 פחות 1.5 לחלק לזרם של 10 מיליאמפר, כל ההתנגדות של הנגד הזה היא 1.05 קילו אום. אז בזה בעצם מסתיים התרגיל, אנחנו ראינו תרגיל שמשלב כמה מערכות, גם לואו פס פילטר, גם משווה, והיה לנו גם שם מחלק מתח שהיה חשוב שנזכור איך עובדים איתו. אני מקווה שהשיעור היה פשוט וברור לכם, השאלות לא כל כך מורכבות ואני מאחל לכם המון הצלחה בבחינה. לי היה מאוד כיף להעביר את השיעור והמשך יום נעים.